בתקופה האחרונה, פחות או יותר, שאיכשהו הגישו לי מתאימים למעמד הזה, וגם לציון של יום השירה הבינלאומי באיזושהי רמה. זהו, ונקרא אותם. אז הראשון הוא מטרילוגיה, כלומר הוא מורכב משלושה חלקים, והוא נקרא ג'לי אדום, זמיר מהבוץ וריח של אמבה. אני יושבת כמו קלוץ בתוך הבלתי ניתן לעשייה ומספרת מעשיות. לוחות פרא עוברות על אורי כמו סכיני גילוח משומשים, ברקים קרים מתנפצים בים, דאונים בוערים באש, איזמרגדים מתקהים לאיתם. אמא שלי מזדקנת, אח שלי מזדקן, אחותי מזדקנת, אבא שלי מזדקן בקברו. הזמן נועץ בכל ובכולם את שיני ההלחלת הצהובות שלו. אני יושבת כמו קלוץ בתוך הבלתי ניתן לעשייה וצובעת את שערותיי בגועש כסף אחת אחת. אני יושבת כמו קלוץ בתוך הבלתי ניתן לשינוי וממוללת מילים כדי להעביר את הזמן, כדי להפסיק לרעוד, כדי להפסיק את הזמן, כדי לעקור לו שיניים, כדי להסתתר, כדי לנסות לחופף את מה שאינו בר כיפוף. בחלומותיי חבורת הילוף מתפלשת באגם של ג'לי אדום בתוך יער אורנים אפל. הירח קורן כמו אבן רובי ענקית, ואני מסתונברת כל כך שנופלת מגג העולם ושוברת את הראש שלוש פעמים. כשאני מתעוררת, אני עונדת לראשי קרניים מפוארות של צבי. הימים חולפים, אופרים מחוסים כתמי חלב הופכים לגברים, ואני עונקת מעברי מינם את המילה אימא. גופי נמלא גפשושיות רכות כפתמות המרירות להיאב באמת. יום אחד אני פוגשת איילה סמוקת לחיים ונקיק נסתר בצוקים. אני שוקטה את הג'לי אדום וקוראת לה פריטי. אני מלפלקת את הג'לי אדום מנקיק אדום בצוקים ולומדת לאהוב. שתיים. הנה אתה בא בסוואטשרט אפור בהיר שקנית במרכז ירושלים עם נמש סיד לבן על אפאף שמאל וכפות רגליים מרוחות בצבעי אקריל ירוקים. הנה אתה בא ויש לך בוקסרס בורדו חדשים של סריגמיש מהכל בדולר שנגלים מתחת לקורדרוי החום כמו שושנת מעמקים. הנה אתה ואני מקורבלים במיטה, הירח כתום כמו גבינת שדר, ולזיעה שלך יש ריח של אמבה. הנה אתה בא, הנה אתה בא, הנה אתה בא, בדיוק כשאני שואלת, מה לזזל אני עושה עם החיים שלי? הנה אתה בא, הנה אתה בא, הנה אתה בא, בדיוק כשאני חושבת שהכל מחורבן כמו ספל קפה בוט צפוך על הראש. הנה אתה, קבקר מתוק של הוויה, לב חם, גוף חי, בתוך דייסה של הבל. הנה אתה, שר לי בקול בריטון. את יפה כמו כדור פורח, את נעימה כמו פודינג עטוף זמש, את פחזנית מלאה קצפת שהוכנה במיוחד בשבילי. הנה אתה כאן ואני מגיחה כמו זמיר מהבוץ ועונה בקנון. יש לך טעם שקדי מרק בפה, יש לך אור קרם פטיסייר חם ארמונים ורח, יש לך זין פרח ורוד כמו פלמינגו בשמש, נוצץ מרוב אהבה. כשאמות ועבור למהות אחרת, השיר האי נראה. מעיין חיי שפרחיו, ענניו, מימיו הצלולים וצליליו חקוקים בבשרי. השיר האי נראה, ייפרד מן השירים הנראים. כל אלה שפיזרתי לרוח, ועוד אפזר, בכתבי עת, אנתולוגיות שירה, ספרים, ערבי ספוקן וורד, מפיות נייר מוכתמות קפה, אתרי אינטרנט, קליפים, קליפים ביוטיוב. השיר האי נראה, החקוק בבשר המתמקמק. ייפרד מהרוח, ייפרד מאדמה של מעלה לטובת אדמה של מטה, ומה שישאר זה רק קרבול של רגע שקפה בתוך המילים ירח צ'דר, זאת אמבה. מה שישאר זה כמה אהבת.